אהבה מהטלית הראשונה, איך הפכה החנות הקטנה בשכונת התקווה למוקד עלייה לרגל למחפשות השידוכים. נכנסה בחורה לחנות, אמרה לי, אתה יכול בבקשה להביא לי את הטלית הכי זולה שיש לך בחנות? באה לה אחרי כמה חודשים, אמרת לי, תשמע, אני עומדת להתחתן. העניין הבא שלנו, חנות תשמישי קדושה קטנה מטר על מטר בשוק התקווה בתל אביב הפכה למוקד עלייה לרגל של מחפשות שידוכים מהארץ ומהעולם. לדבריהן, הסוד שלה, הטליתות הפשוטות שנמכרות במקום. הכתבה של אלמז מנגיסטו. איזה טלית אני אביא לך? מה אמרת? מה זה? את חתן, אני יודעת. זה מישהו כבר קיים? לא. עוד לא קיים. בשכונת התקווה שבתל אביב, במדרחוב קטן, נסתרת מהעין החנות של יורם. מאיפה את מגיעה? וואה, מדבריה? בין תשמישי הקדושה, נרות השבת וספרי הקודש, מונחות הטליתות. לפני כמה זמן נכנסה בחורה לחנות, ואמרה לי, אתה יכול בבקשה להביא לי את הטלית הכי זולה שיש לך בחנות? הרב אמר לי, תשמעי, אם את רוצה להתחתן מהר, יש סגולה. תקני טלית ותשימי אצלך בארון. באה לה אחרי כמה חודשים, אמרת לי, תשמע, אני עומדת להתחתן. השמועה על הטלית שעוזרת במציאת חתן עברה מפה לאוזן, ויורם הפך מבעל החנות למומחה בשידוכים. כל אחת באה עם בקשות אחרות. אז אם היא אומרת, תשמע, אני רוצה רק אשכנזי, אז אני מביא לה טלית עם פסים שחורים. אם היא אומרת, תשמע, אני רוצה רק ספרדי, אז אני מביא לה טלית לבנה. הביקוש לטליתות של יורם חצה את האוקיינוס. התקשרו אליי מאמריקה, מארצות הברית, התקשרה אחת, שאומרת לי, תשמע, אני מבקשת ממך, אני שולחת שליח, תיתן לו שתי טליתות עבורי. אמרתי לה, למה שתיים? אני רוצה שזה יעבוד בטוח. אתה שולח לניו יורק? כן, אבל התחלנו גם לעשות משלוחים לכל הארץ. הטלית נמצאת כאן. זה טלית כמובן שבעלי משתמש בה כל יום. עד לפני שנתיים תמר שמואל הייתה ללא זוגיות. היא לא האמינה שטלית אחת תוכל לשנות את חייה. אמא שלי כשהלכה לחנות ביקשה אשכנזי גבוה, שזה מה שקיבלתי באמת. מהטלית הזאת התחיל הכל. זאת הטלית שקניתי. גם חגית מירושלים חיפשה אחר החתן שתקים איתו בית. באותו היום שקניתי את הטלית, קיבלתי טלפון מגננת שלי. אמרה לי, תשמעי חגית, יש חתן, הוא בדיוק במיוחד בשבילך. אני לא הייתי בן אדם כזה מאמין בסגולות, וזה הגיע. אחרי 4 חודשים חזרה חגית לחנות של יורם יחד עם החתן. הסגולה עבדה. הנה החתן. תוך כמה זמן? תוך יום. בנות שהן מצליח להן ומתחתנות בשנה, הן חוזרות לפה כדי להודות לי. ממש, אני שמח בשמחתם. זה כיף. למרות שאין הסבר מבחינתו של יורם, מאחורי כל טלית